שם הרב שמרגישים שיש גאולה של עם ישראל. אנחנו נדבר על עם ישראל, על חול, כמה שאפשר. רואים גם בפרשה, רואים כמה שהקדוש ברוך הוא כאוב אם חס ושלום פוגעים באדמת הקודש ומזלזלים באדמת הקודש של ארץ ישראל, כמו המרגלים שהיו, הוציאו דיבה על עם ישראל, החזיר אותם 40 שנה אחורה, יכול להיכנס באותו זמן. הכל היה תלוי במרגלים. ידע הקדוש ברוך הוא בונה את העתיד, לא שיודע עתיד, הוא רואה, הוא בונה את העתיד. לפי המעשים של עם ישראל, לפי הכוח הרוחני של עם ישראל, לפי הכיוון של עם ישראל, ככה מכוון הקדוש ברוך הוא. לא יודעים את זה אנשים. חושבים שהכל מהקדוש ברוך הוא. נכון, הכל מתחיל ממנו, מסתיים ממנו. יש את הבחירה החופשית של האדם, שהקדוש ברוך הוא אחריו. הוא בוחר ימינה, בוחר שמאלה, מה שרוצה לבחור האדם, ככה הקדוש ברוך הוא הולך אחריו. יש דברים שהקדוש ברוך הוא לא שואל אף אחד, את עני הטבע בידיים שלו, כל המלכים בעולם לב מלך ביד השם, דרכם מכוון את העולם, גם דרך הטבע, כאילו שלא מכוון. אם עם ישראל מתחזקים, מתאחדים, מתלכדים, אין הבדל בין העדות, אשכנזים, ספרדים, חרדים, לא משנה מה הם, כולם לב אחד, כולם מלוכדים, כולם אוהבים, יש כוח לעם ישראל להפוך הכל. שגם כשהממשלה שלנו תדבר מה שתדברו, מה אכפת להם? הם מבינים הכל? גם הם מסובכים עם עצמם, לא יודעים מה שהם אומרים. אז האמריקאים כל פעם שדברו על השומרון ועל כל האזור, 67, כל הסיפור הזה שלהם, אז הקדוש ברוך הוא מכה אותם ומכה אותם בלי סוף. לא צריך חכם גדול להבין מה עושה הקדוש ברוך הוא בארצות הברית. סופות וסופות, רוחות קשות וסופות ובלגן, ואמריקה שוקעת, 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 שוקעת. וזה כתוב, ורואים, זה לא זה משהו חדש. וזה ילך ואין סוף. כל פעם שדברו מה שסביב ירושלים, הקדוש ברוך הוא גם. ועם ישראל לא יושב בצד ויגיד, הקדוש ברוך הוא עשתה עבודה, אתה עשתה עבודה. הוא עושה את העבודה, הקדוש ברוך הוא, אחרי שעם ישראל מתיישבים, מתחזקים, מתאחדים, ולא מבטאים על אדמת הקודש, הקדוש ברוך הוא איתם עד הסוף, גם שיהיה מה שיהיה בעולם. אין בעיה לבורא עולם להחליף את העולם כמו שמחליף אותו עכשיו, חוץ מיד ישראל. כל העולם כולו טוב הוא, מי ששם לב, כל העולם טוב הוא. כל העולם כולו טוב הוא, רעידות אדמה ושיטפונות, והרגש, וסין, חלק מסין שיטפונות וחלק בצורת, ואמריקה רוחות, מכל הכיוונים. זה לא סתם לחינם, זה לא סתם טעות של מזג האוויר. בורא עולם מכוון את הכל, עושה בעצמו את הכל. סוריה שמסתבכת עם עצמה מיום ליום, זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה גם כתוב. בזאת מקומות, בספרים הקדושים, רזים של התורה, בקבלה או בזוהר, כתוב על זמן כזה של גאולה, הכל מסתבך. אז בורא עולם מסבך, מסכסך בין המדינות סביבנו. סוריה זה המדינה החזקה ביותר, יש בה נשק חזק ביותר, גם נשק כימי, כמו לא פחות מאיראן, והקדוש ברוך הוא מסבך אותם, ואת האכזריות של העם הזה, איך שהורגים אחד את השני, הם עסוקים, יורים והורגים, איזה אכזריות, הם בעצמם הורגים בעצמם. זה הכל גם זה מהקדוש ברוך הוא, מכוון שיספך את זה, מסבך אותם. כדי שלא יפריעו לעם ישראל, כי יש להם תוכניות רעות, אז ימשיכו להסתבך עד אינסוף. והקדוש ברוך הוא, הנשיא של סוריה מחזק את ליבו, להתעקש ולקבל ולהרוג ולהרוג. מה, זה פשוט, רואים את נשיא של סוריה, הורג, הורג, ממש מסוקים, טנקים. אז זה נקרא חרבם, תבוא בליבם. הם בעצמם, הורגים את עצמם בעצמם. אז אתם יודעים כמה חסך הקדוש ברוך הוא
צו 8 ומילואים ומתחים וטנקים ומטוסים וכסף ואימונים וכל הכלים שצריך, חס וחלום, חס ושלום, דבר כזה, מה יקורה בעם ישראל? אז הקדוש ברוך הוא מסבך את סוריה עם סוריה, מצרים עם מצרים, עומר לבנון מסבך אותם עם כל ה... יש להם 60,000 טילים שמגיעים עד 400 קילומטר. בסוריה יש מלא כימי, טילים כימיים קשים מאוד. אז הקדוש ברוך הוא מסבך ביניהם. בלוב האמריקאים, האנגלים, צרפתים, מפציצים את לוב. לטורקיה גם אומר להסתבך גם מכל מקום שנוגעים בארץ ישראל הזמן כזה עכשיו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נכנס במצב של דין מול העולם כולו. ככה מה שאומרים. מה זה סתם? מה זה טעויות? יפן עשתה גאווה גדולה מאוד, על המכה, פרק אותה. כל הגאווה של יפן ידע. עוד ישלמו 300 מיליון דולר, מיליארד דולר, כמה ישלמו שם? 250 מיליארד דולר, כדי לשקם את יפן. אז יפן חשבה שהיא המלך של העולם. אז הקדוש ברוך הוא עשה לה את כלום. האמריקאים גם חשבו שהם ככה, גם אותם הוא מפרק. הוא לא יעזור להם כלום. וכל זה מפרק, כל מה שמפרק בעולם כולו, הכל זה בגלל מדינת ישראל. מדינה קטנה, כשאמר הרב, מדינה קטנה כזאת, לא בקושי רואים אותה. וכל העולם נגד עם ישראל, ישראל, כל העולם כולו. אין מדינה שבעד עם ישראל. אם היא בעד סתם הצגה, אין להם ברירה, זה דבר פוליטי. אבל כולם בשביל חס ושלום להפר עם ישראל. מה רוצים המנהיגים שיש בעזה, בפלסטינאים, שרוצים כל מה שהם רוצים? מה, כי הם כל כך אוהבים את ישראל, כל כך מואבים בעם ישראל, כל כך רוצים את עם ישראל, האחים שלנו, הדודים שלנו, כל כך אוהבים אותנו. המנהיגים שלהם יש להם מטרה אחת, לגמור, לעורר את כל הערבים בעד ישראל, ולעשות מהפכה בעד ישראל, בלי טנקים, בלי נגמשים, בלי כלום, הם בעצמם עשו מהפכה, חד ושלום. זה מה שהם רוצים, מאז יש שקט, זה לא, אין שום שקט שם. יש להם מלא טילים עד אין סוף. השתמשו עם טילים סתם, יש לי צינורות שלא צריכים אותם לפני פסח, כאן. שבועיים לפני פסח, הפסיקו פתאום לפני פסח, הכל שקט. גם שקט לחודש ניסן, בשביל עם ישראל, שלהם רוגע ושלווה, שיהיה פסח מוצלח וטוב, חג פסח שישמח לכולם, ועד עכשיו יש שקט. זה לא שהם עושים שלום, לא שהם בסך הכל מחכים מה יעשו האמריקאים, מה יעשו הממשלה, אחר כך לא, איפה נמצאים? בינתיים הם מייצרים נשק ואוספים, מתכוננות, לא עושים שום שלום. כל המטרה שלהם, מעזה, פלסטינים, כל מקומות, לסגור על עם ישראל, לנגוס בעם ישראל, זו המטרה שלהם, אין שום מטרה אחרת. אין להם שום מטרה לשלום, המנהיגים שלהם, כלום. המטרה שלהם היא שלילית. אבל הם כאילו, כן, שלום, חמאס והפלסטינים, הם שלום ביניהם. מתאחדים, אלה שלהם מטרה שלילית, מה פתאום הסתדרות ביניהם? לעולם לא הסתדרות. מחכים, אמרו, טוב, נעשה שלום, עכשיו אנחנו ניפרד עוד פעם, אין בעיה. הכל בשביל מה שהם עושים את האינטרס שלהם. אז בורא העולם עושה מסביב עם ישראל, מספח את כל המדינות וימשיך עוד, לא נגמר כלום ולא יפסיק כלום. לא צריך להיות חכם גדול להבין, זה הכל כתוב באינטרנט, בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונים, הכל מסופר, זה לא איזה המצאה עכשיו. וכל זה עושה הקדוש ברוך הוא כדי שכל היהודים בעולם יבואו את ישראל. הוא לא יבטל לאמריקאים גם שיהיה מה שיהיה בעולם, ליהודים שבסביב, הוא יהרוס את כל אמריקה. שכל עוד שהיהודים נמצאים שם. כל היהודים באמריקה, לא, להם, לא פרנסה, לא כלום, הכל התפרק להם, ומתפרק והתפרק כבר. כבר שנתיים הכל הולך מתפרק, מתפרק, מתפרק. יש הרבה יהודים שהם לא מציין להם הצעות, ועוד שנתיים הם יעלו, שלוש שנים זה סתם זמן, זמני, לא שום זמני, לא יעלה כלום, גם עוד 100 שנה, נגמרה, אמריקה נגמרה. המקום הזה ריקת, כן, היו יהודים שם, היה פרנסה ענקית בגלל שהיו כמה... יש כאן מיליונים טובים של יהודים, אז אמריקה הייתה בין העשויות בעולם. היהודים, עכשיו יש מכה קשה מאוד של כלכלה באמריקה, מכה קשה מאוד, וזה ימשיך ויהיה יותר גרוע, כדי שהיהודים שיתרגלו לחומר. פה בישראל אדמת הקודש, הם מגיעים לארץ ישראל עולים חדשים לפני 50 שנה, מנשקים את האדמה ויושבים ברצפה. היום אנשים, העולם נהיה מודרני, מתקדם, מכוניות, בתים, באמריקה, עשירים, הכל ייגמר, הכל נגמר. יהודים שיבואו משם על יד ישראל, יגורו בארץ ויעבדו בחול, אין שום בעיה, יבואו עם אשתו וילדים, יגור פה, ברכה פה. ייסע לנגיחות, ייסע ויחזור, אין שום בעיה כלום. הקדוש ברוך הוא מפרק את כל אמריקה בגלל היהודים. ואחרי שהמיליונים של יהודים יבואו לישראל, יעלו לארץ, יעלו כולם, יעזור להם כלום, הוא יעזור לעזוב אותם.
איך שהגלה אותם מארץ ישראל, הוציא את כולם וזה אותם בכל העולם. וזה אותם במדינה שהם ביהודים, וזה אותם יפה מאוד, בכל העולם התפזו. לבנון, סוריה, הכל, איפה שאתה רוצה, מרוקו, אירופה, איפה שאתה רוצה שיהודים. למה עשה את כל זה וזה אותם ולא שם את המדינה אחת? שלא תקום מדינת ישראל במצרים. אם כל היהודים הולכים במצרים, סוריה כולם, זה היה קל מאוד. הקים מדינה בתוך סוריה. יודע הקדוש ברוך הוא שלילדים יש כוח במוח וחמים ונשמה וכוחות גדולים ותוכנים. היו הולכים בסוריה כולם, כובשים את סוריה, משתלטים על השלטון בסוריה. מקים מדינה בישראל בסוריה, אך הכל מטפח לכיוון ערבייה והתבוללות ובלגן. וזה לא יודעים בכל העולם. כשזה לא יודעים בכל העולם, שמעו על הדת שלהם, שמעו על הדת של היהודים, שמעו עצם חזק מאוד. אז הקדוש ברוך הוא שהוא הגלה אותם מארץ ישראל לכל העולם כולו, גם עכשיו הוא אוסף אותם מכל העולם כולו. ואוסף אותם ויעשו מובאים על בעולים חדשים לארץ, אנחנו לא מודיעים. לא רוצים שיהיה איזה פאניקה או שיהיה הפרעות או מה יקרה. איזה שלב יהודי הוא, איזה שלב גם יהיה רכבות, רכבת אווירית לארץ ישראל. מאמריקה, מכל מקום, היהודים שם מתחילים להתקפל, מתחילים להבין שאין להם מה לעשות שם. והקדוש ברוך הוא משתמש במתני הטבע ולוחץ ולוחץ מכל הכיוונים. אם לא מבינים, יבינו. אז הוא ירוש את יפן עם מרחקים ויגיד היהודים, אתם רואים, אני מגיע גם ליפן. או רוחות קשות באמריקה וכלכלה מתפרקת בארצות הברית, אבל אין להם למה הוא עושה את זה. מה אכפת להם שיהיו אמריקאים שישתוכם עצמם? למה הוא עושה את זה? בגלל היהודים שם להגיד להם, תבואו לארץ ישראל. הוא לא יוותר כלום. כל יום ישבו בארצות הברית, רוחות קשות, תני הטבע, שיטפונות, הפרעות, שנאה ליהודים, כל יום יותר גרוע, יותר גרוע. שהיהודים צריכו להתקפל כאדם שמתרגל לבית שלו ולחומר. החומר זה דבר של לא טהור, חומר זה דבר של... צריכים גם חומר בעולם, תערביות וגם צריך חומר בבית, בניין, מכונית, נסוע לטלפונים. אבל שם האדמה תמהה ואנשים מתרגלו לבתים ולא עוזים, רוצים לעזור. אז הקדוש ברוך הוא עוקר אותם. איך שהיה קשה לגרש אותם מארץ ישראל, גם קשה להביא אותם, הוא הביא אותם. בדרך שלו, זה העניין, אין פה עניין של בחירה חופשית של האדם. הוא רומז להם כל הכיוונים שזה יהיה הבחירה שלהם לעזוב את אמריקה. הוא לא בא להם רמקולים משמיים בדקות, צועק, תעזבו את אמריקה, הוא לא עושה את זה. אבל הוא משתמש דרך אדוני הטבע בשמיים, מדבר עם עם ישראל. כולם יודעים את זה. אז הוא עושה כל מה שהוא עושה באירופה בכל מקום, וימשיך את האדמה בכל מקום, שיטפונות, ורגש, וסיבוכים, וכל מיני דברים כאלה בעולם. כל זה עושה הקדוש ברוך הוא כדי שיבוא את ישראל. זה המטרה שלו, יבואו כולם. והקדוש ברוך הוא גוש קטיף, מה שקרה שם בגוש קטיף, הוא לא יחכה עוד פעם שיקרה דבר כזה באזור הזה. אנשים יישבו בשילוב ידיים ויגידו יהיה מה שיהיה, יקרה מה שיקרה, מה שיהיה, השם ישמור, השם מגן. נכון, הוא מגן ושומר. אבל אנחנו פה במדינת ארץ ישראל, היהודים, מחבלים את כל העולם כולו. עם ישראל נותן הור וחיות לכל העולם כולו, מירושלים, מפה לכל העולם כולו. היהודים בעולם כולו התפזרו, נותנים גם כן חיות בכל מקום ובמקום. השכנה הרבה ממנה מתקפלת בכל העולם כולו את ישראל, כי הגיע הזמן שגאולה של עם ישראל. כל המדגישים זה גאולה עכשיו, ועם ישראל בין אנשים בייסורים, והרבה אנשים חוזרים בתשובה, מדגישים את זה בכל מקום, זה לא... הרבה יהודים חוזרים בתשובה, זה בשקט, זה בסתר, זה גלוי, וחוזרים היהודים המון בתשובה. אני פוגש הרבה יהודים בכל מקום, והרבה יהודים חוזרים בתשובה. חזרה בתשובה אצל הקדוש ברוך הוא דבר ראשון, דרך ארץ. דרך ארץ לפני הכל. אדם שיש לו מידות לא טובות והוא מתפלל ותורה והכל זה לא הכי טוב בעולם. אם הוא לומד תורה ומתפלל ותיקון המידות, הטוב יותר בעולם הוא כלי מוכן לקבל את הקדושה, את הטהרה, את הנשמה, להתחבר אליו. אם יש לו מעשים לא טובים, הוא דברים לא טובים והוא מתפלל ותומד, אז הוא מתפלל, זה גם כתוב בזוהר, בכל מקומות כתוב, אז הוא מתפלל להסית רחם. והוא לומד בשבילה. אז זה אחד תיקון המידות שהנשמה תתלבש כולה על האדם. אז דרך ארץ קדמה לתורה, ועבדה לך כמוך זה כל התורה. אז אנשים צריכים להבין, האחדות, למה רוצה האחדות הקדוש ברוך הוא? שהם מאוחדים עם ישראל, שהם לוכדים מאוחדים, יש כוח לעם ישראל להשפיע על הקדוש ברוך הוא. כשעם ישראל מאוחדים, כמו שהיה במעמד הר סיני, כל עם ישראל היו איש אחד, איש אחד לפחד, כולם לוכדים מאוחדים, וככה כל נשמות עם ישראל היו נשמה אחת למעלה.
העניין הרוחני מתחברים זה בזה. אין רק חומרי, לא יכולים להתחבר חומר וחומר. מתחברים, נדבקים אחד לשני, אבל לא יכולים לחלוף זה מול זה. רוחות, נדבקים אחד, רוחות יכולים, אין בעיה שרוח לעבוד בכל מקום ולצאת גם נשמה של האדם, נשמה יושן. הנשמה לא פותח את החלון וצאת מהחלון, נצאת מהקיר. עולה לשמה בדרך התקרה, גם תהיה לו קומה ראשונה ומעליך 100 קומות. היא עולה עובדת כולם, כי זה חומר. הרוח עובדת לך חומר. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהעם ישראל יפעלו בו חרם. אז הוא מניע אותה מפה, מניע מפה, עושה ניסים פה, עושה ניסים שם, מראה להם דוגמה היה בעין של סוריה. גבור של סוריה, סוריה כנס את ישראל. היה תוכנית של הסוריה, עם כמה היה? המוסד, 100,000. מסוריה, מלבנון, כל האזור הזאת, צריך להיכנס את ישראל. לא 2,000 איש, 100,000 צריך להיכנס. אם היו יחסים 100,000 אנשים, מי יכול לעצור אותו? אז יגיד לממשלה, ביטחון, יגיד לו, שטנקים מנגמשים, נראה ונהרוג את כולם. מה שאתה רואה? מי ייתן להם להרוג? מה, העולם כולו יסתכל שצבא הגנה לישראל הורג 100,000 סורים? מי ישתוק לו? מי יוותר לו? ככה רצו בסוריה, שאני אתלקח הנה. אבל הקדוש ברוך הוא סגר את כולם. כי באותו שבת אנשים התפללו, באותו שבת אנשים עשו הרבה בית הכנסת תפילת מות שבת. הרבה יהודים ביקשו מבורא עולם לבטל את הגזירה הרעה הזאת. מי צריך את המלחמה הזאת? הקדוש ברוך הוא ביתר. הקדוש ברוך הוא לא צריך בכוח של לדבר עם בורא עולם. הלב מדבר, הוא לא צריך תקסים ולא צעקות, מדבר אליו מהלב. הוא שומע מצוין, הוא מבין מצוין, תהיה שמונה זה בלח. לדבר עם בורא עולם זה לא כוחות ולא צעקות ולא לשבור דברים ולא... הוא שומע מצוין, גם אתה חושב הוא שומע אותך. גם אתה מרר בלב הוא שומע אותך. אם תצעק ותעשה כעסים אז הוא שומע אותך יותר טוב. אתה נלחיד אותו? כלום. אתה תהיה שמונה איזה מתפלל בלחש, הוא שומע אותך הכי טוב שיכול בעולם. התפילה שלך עולה ישירות אליו, בלי שום קליפות. מרים את הכל, קצת עשית לא מפריע, כי זה תפילת 18. אתה מדבר בלחש, אתה שומע את עצמך לפי הלכה בדיוק, הדיבור עולה, אף אחד לא יכול לנגוע בו, רק הוא שומע אותו ישירות, מקבל אותו ישירות הקדוש ברוך הוא. גם לא דרך מלאכים, יש לו איזה. מלאכים לוקחים את התפילה בשמיים, מסתן את התפילה. כל יום, כל עם ישראל, כל תפילה שיש מסתן את התפילה, כל מקום בתפילה שלו, זה תפילת 18 פה, זה... כל תפילה ותפילה מסתן, לימוד תורה, בשמיים, הקדוש ברוך הוא מביט במהירות האור בכל התפילות של עם ישראל. לפי התפילה יודע את הכאב של האדם, לפי הכאב שלו, לפי הדיבור של היהודים, ככה הקדוש ברוך הוא יודע את הכאב של מה האדם מבקש. אתה קורא תהילים, שקורא תהילים וחושב על בנק הפועלים, ושקורא תהילים שחושב על הכאב שלו, של הפרנסה, של ילדים שילמדו, שתחנכו. אז לפי הכאב שלו, תפילה לפני שמשהו מתפלל ובוכה לבורא עולם, ככה מצולם אצל הקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע דמעה של יהודי שבוכה. הוא יודע בדמעה הזאת מה הכוונה של היהודי, מה הוא חושב, ולמה הדמעה הזאת, ומי ירגיז אותו, ולמה הוא כואב, וזה בשביל כסף שלום בית, בשביל הבריאות, הוא יודע הכל בדמעה, לעזוב שהנשם מדברת, והרוח מדברת, והמלאכים מספרים, הוא יודע כל דבר מה שקורה בעולם, והוא רואה הכל, לעזוב כל הדברים האלה, הדמעה של האדם שבוכה לבורא העולם, שהיה דמעה סגורת רק לדמעות שהן מזויפות, דמעה שהיא אמיתית מהלב אמיתי, בעומק הלב יש דמעות שהן לא אמיתיות, אז יש שערי דמעות סגורים, אבל דמעה שהיא אמיתית, השערי מפתח. אז אדם שדומע לדמעה שלו אמיתית מעומק הלב, הוא רואה אותה הקדוש ברוך הוא, לא רואה אותה פה, רואה אותה למעלה, זה טיפה פה, אבל זה עולה למעלה, כל מה שיש פה יש למעלה אותו דבר, אתה פה נמצא פה, אנחנו פה נמצא גם למעלה אותו דבר. האדם בוכה פה, שומע אותו למעלה, לא שומע, לא בא לשמוע אותו פה. לא, יכולים גם לשמוע אותו פה, אבל היום אתה גם למעלה. מה שקורה פה קורה שם. האדם דימה, טיפה דימה, דימה טיפה הזאת יכול להיות בה כאב ראש, חרחורות, עצבים, מתחים, שכנים, אשתו, ילדים, חולים. מפורט שם הכל בדימה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא את כל דמעות עם ישראל בתפילה, או הכוונה של הלב שלהם, מה שאמיתי, דימה שהיא אמיתית, אין את אותו מזה בעולם. דמעות, הקדוש ברוך הוא לא יעמוד מול כאב של עם ישראל, של כל יהודי ויהודי. יהודי ששומע מצוות, או יהודי שלא שומע מצוות, שרוצה לחזור בתשובה, שומע את כולם. אז הקדוש ברוך הוא, שומע את התפילות של עם ישראל, דרך מה שאמרנו, דרך הדמעות, או דרך מה שאתה מרגיש, ככה הקדוש ברוך הוא פועל עם עם ישראל. נדבר
נדבר על הפרשה של שבוע שעבר, על אהרון הכהן שכולם מנסיעים. אחר כך נחזור חלק חלק. אהרון הכהן ראה את כל הראשי שבטים מקריבים קורבן, חנוכת המזבח, והוא לא. מה, נחשוב ככה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו להקריב קורבן, אז מה? תקריב לו, מה? גם אתה נולד, גם אתה נולד הדין, גם תעשה קורבן, מה יש? מה יקרה? עוד פעם אחד, מה? תעשה, אז מה כל כך, מה כל כך מפריע? כל שבט לוי לא, וכל השבטים כן, מה? אז העניין שבגלל שאהרון הכהן החשיך בזמן מתן תורה, זמן מתן תורה, פסקה זו אומתם של כל עם ישראל, של בני ישראל. פסקה זו אומתם של בני ישראל. בזמן שהיה העניין של העגל, בגלל אהרון, לא בגללו, הוא עשה את כל ההשתדלות שלו להתווכח, שלו לבלגן. אז הוא עשה, אספו את הזהב, עשו מה שאספו, ונגע בזהב, כי כמו עזר להם כזה, עשה להביא הזמן, אבל לא היה הצלחה. אבל זה התעכב חצי יום, יום שלם, יומיים, התנגדויות, הריבו ביניהם, אנשים התנגדו והריבו, הכל הלך בקלי קלות, הוא אמר, תביאו זהב, הביאו במהירות האור, יותר מה שהוא חשב בכלל. הוא עוד רק דיבר, תלשם את האוזניים. לעשות את העגל ונגע בזהב אהרון, הכניס קדושה בתוך הזהב, וככה יצא העגל מדבר. אם אהרון לא נוגע בזהב, העגל היה סתם פסל, לא עושה כלום. לא היה מביא את הרוח הקשה הזאת, את הקליפה הקשה. אז עם ישראל אחרי שפסקה זהומתם של מצרים 210 שנה, פסקה זהומתם, דעה פנימית, בפנים תוך הנפש, ואחר כך קרה מה שקרה בעגל, חזר זהומתם של עם ישראל, וקליפה חזרה. לא חזר לתוך הגוף, אבל חזר קליפה. אז אהרון הכהן נתן לו הקדוש ברוך הוא להדליק את המנורה כדי לעד נשמות עם ישראל ולתקן את החושך שיחזיר את הקליפה לעם ישראל. אז טוב, אז מה, אז ניתן לו להקריב קורבן, אז מה, שיקריב קורבן, מה יקרה, מה זה? אז עוד פעם, עוד שתיים, מה, חנוכת המזבח, אהרון יודע שחנוכת המזבח, משכן, בית מקדש, נייד, שהוא מחפה על כל העוונות. מה הכוונה של אהרון לחפה על העגל שעשה? הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לחפה על העגל. חיפר, גם לפני זה כתוב שלפני זה חיפר, היה ועגל מה שעשה, אבל כרגע במצב שהמשכן בנוי, בונים את המשכן, זה מחפה על כל החטאים, מנקה את אהרון הכהן. אז הקדוש ברוך הוא השאיר את זה בתוך הלב של אהרון, שכל הזמן יחשוב מה שקרה בעגל, וכל הזמן יבוא להדליק את המנורה במהירות, בזריזות, בחיות, ומרץ, וחשק, כל יום. כל יום שהוא בא להטיב את המנורה, להדליק את המנורה, מנקה את המנורה, ב-100% זה רצון טוב. אדם עכשיו מתרגל להרגל, שבלונה כזה הרגל, ואז בא אחרי יומיים שלוש, אדם כל דבר שהוא חומרי מתרגל אליו, קונה בית חדש, בהתחלה מתלהב, אחרי שבוע שבועיים מתרגל, קונה פלאפון חדש, שבוע שבועיים מתרגל, קונה אותו חדש, מתרגל, כל דבר חומרי מתרגלים אליו. גם בא להתפלל את הכנסת, שחרית גם מתרגל אליו, מתרגלים כזה, גם מתפלל את ה-18, גם מתרגל, מתפלל רגיל כזה, כאילו בעטה כזה, ולא... התפילה שבן אדם צריך אדם להבין משהו מה שתפלל, לא יכול לקרוא במהירות האור בסדר, שיבין מה שכתוב, התפילה עולה, לא יבין, התפילה נשארה. אז הוא זכה עם כל המניין שיש, כן, אתה תפילתו, אבל אם הוא מבין מה כתוב, התפילה עולה למעלה. אז אהרון הכהן נתן לו הקדוש ברוך הוא עובדות בהרגשה כזאת שכל הזמן, לא, כאב עמום כזה בלב, שעוד זוכר את העניין של העגל. אז כל העניין שהדליק את המנורה וחיבר את המנורה שלמעלה ולמטה, ולמטה למעלה חיבר את המנורה, שהוא תהר או זכך, יהיר את נשמות עם ישראל. דרך זה התחפר לעוון הזה, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, יגיד לו שזה לכל החיים. אבל מה, אז תתן לו שירגע, אז מה, יתעצב לפה, תן לו, מה יש? אז זה עשה הקדוש ברוך הוא, שאהרון הכהן יהיה תמיד, שיהיה לו משהו כמו, לא כתם, אבל משהו כזה, הרגשה כזה, עירור כזה במחשבה, שזה לא, שעוד נמצא הדבר הזה. אז הוא עשה את המנורה יום יום, עם חשק ורצון ומרץ, מדליק אותה ב-100%. אהרון, בלי שאהרון מדליק את המנורה, לא היה חיבור שמיים של עם ישראל, כל נשמות עם ישראל, המנורה למעלה ולמטה, הוא העיר, חיבר את נשמות עם ישראל, לקדוש ברוך הוא דרך המנורה. ואם עושה את זה מישהו אחר, שהוא לא בכושר של אהרון, ואין לו את הלב הנקי של אהרון הכהן, ואין לו את אהרון אוהב שלום ועודף שלום, ואחדות, ואהבה ושלום בית, ועשה רק טוב כל הזמן, ותמיד חכם, וכולו זך ונקי וטהור, וכל הזמן היה לו כיף, מה שגרם, איך הפריע לקדוש ברוך הוא, ש-200 שנה
במצרים לזכך אותם, וכל מתן תורה וכל האורות שירדו משמיים וכל המזיב בהר וכל זה כאילו הכל התבטל, כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא בגלל העגל הכל כאילו סתם עשה. אז זה כאב נוראי, וזה אהרן הכהן, משהו, לא הייתה לו כוונה רע, משהו את הערעור הזה. אז בגלל זה נתן לו הקדוש ברוך הוא להעיר, להדליק את הנורה, וכל יום מדליק אותה מכל הלב כדי להעיר את נשמות עם ישראל. רואים הפרשה שלנו גם כן, של המרגלים, שהקדוש ברוך הוא כמה כאב שהמרגלים הלכו וחזו, ויצאו דיבה על אדמת הקודש. אם המרגלים חוזרים משם עם רצון טוב ושמחים ומאושרים, באים עם האמת ובאים טהורים וקדושים, אז עם ישראל יוכלים ישר לכיוון ישראל. אבל אם באו בצורה כזאת עשו פאניקה בכל עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא עקב אותם, החזיר הכל מחדש, עכשיו גם משה לא נכנס וגם הם לא יכנסו, וכל הדור הישן הזה נשאר במדבר, אחרי הבאים שלא יכנסו. אני אפשר לומר הרבה דברים, אז למה שהם מרגלים, מה כמה, משה לא מעברו חכות, שלא יכל לדעת מה מרגלים, מה לא ידע שעזור הפוך, לא ידע שיהיה הפרעות האלה מהאנשים של המרגלים, אז בשביל מה כל המה, בשביל מה לשלוח בכלל, מה, הקדוש הוא מוציא אותם ממצרים, לארץ ישראל, פתאום משלוח מרגלים לבדוק, מה שלא לבדוק, מה סתם, סתם יגיד את המצרים עד לכיוון ישראל, מה הקדוש הוא עושה, שמגיע לים סוף, אין שום דבר שיכול לעצות את הקדוש ברוך הוא, ים פתח אותו ל-12 חלקים ועברו, אז מה זה להכניס למדינת ישראל? הכל יכול לעשות, מגיעים לשם ושולח מרגלים. רצה הקדוש ברוך הוא שיבוא מרגלים ושעם ישראל ילדות, והם לא היו אנשים מלחמה, הם יצאו ממצרים, הם היו 210 שנה עבדים, לא יודעים מה זה לחימה, מה זה דיבורים, מה זה, לא יודעים, הם לא מבינים כלום, הוא סתם דוממים כמו דוגמאות דומם כזה. אז הביאו את המדינת ישראל, הם היו עם כל הרצון והחשק שלהם והמרגלים היו בהם ולנשא שבטים ולעודד אותם ובואו נכנס והכל בסדר ומאושרים נכנסים ברצון גדול לאהבת אדמת הקודש היה כל... גם משה היה נכנס והגבה את הגאולה משה היה צריך את המשיח והכל מסתדר והכל נפתח יש לעשה מלחמת עמלק, יעשה גם איתה מלחמות אז היה יש המרגלים והכל הסתדר יש חשבון שבורא עולם, למה ככה ולמה ככה, לא יודעים אותם. זה העניין, ורואים כמה הקדוש הוא כאב לו בגלל אדמת הקודש שרצו דיבה על עד ישראל. החזיר הכל, הכל, הכל. החזיר אותם, עדיין שם, כאילו תראה במדבר ולהסתובב. אז רואים כמה הקדוש הוא אכפת לו בכל סנטימטר, גם עכשיו אותו דבר, לא ישתנה כלום. איפשהו מקום שהיו נכבש על מדינת ישראל, כל העולם בסוף הוא שדבר היא מדינת ישראל, לא כרגע שהוא מתגלה משיח והעולם יתהפך לכיוון טהור ורוחני וקדושה וטהרה ויצא לסלק מהעולם, אז הכל יהיה טהור ונקי. אבל כרגע הקדוש ברוך הוא כאוב לו מאוד על כל סנטימטר בתוך אדמת הקודש, לא מוותר על כלום. אז רואים שכמה כאב לו בורא עולם על שרצו דיבה לארץ ישראל, קרה מה שקרה. אז גם עכשיו, מה שקרה בגוש קטיף, קרה בגוש קטיף, זה לא יקרה עוד פעם עם עם ישראל, היום עם ישראל ברוך השם באחדות, בהרבה התעוררות יש. אז הממשלה האמריקאים לוחצים והפלסטינים לוחצים, וזה לוחצים מפה ולוחצים משם, במקום לחיצות, במקום לכיוונים. אבל אם עם ישראל הם מלוכדים, מאוחדים, שום עם בעולם, אף עם בעולם, לא יכול לפגוע בעם ישראל. אז זה המצב שכרגע נמצא בעת ישראל, אנשים בעם ישראל, בעת ישראל, הרבנים, החכמים, היהודים, הדתיים, כולם, כל החרדים, צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא מדבר עם עם ישראל, מדבר איתם ישירות. ריבונו של עולם, מי שלא שם לב, מי שלא לא, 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 לא שם לב, שישים לב, יחשוב קצת, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אז כל אחד יגיד, מה אני שווה, מה אני כלום, כל אחד יגיד, זה לא כלום, וזה כלום, וזה כלום, וכל אחד יגיד כלום, זה מה שלא רוצה הקדוש ברוך הוא. כל יהודי, כל יהודי יכול אחדות ואהבה ושלום. אז ריבונו של עולם בזמן כזה מראה לעם ישראל, עם ישראל יש גאולה עכשיו, יש גאולה, והרבה זמן יש גאולה. מראה שהקדוש ברוך הוא עושה את כל הסימנים שכתובים בספרים הקדושים, בקבלה, בזוהר, כל מקום, מה שמקובלים יודעים את זה, גדולי תורה יודעים את זה, כתוב הכל. הסימנים של היום שקוראים בעם ישראל, הכל זה עניין של גאולה והתגלות מלך המשיח. אין משהו אחר. אין, העולם נמצא בטוב עבור, העולם נמצא בסיבוכים הקשים ביותר בעולם,
ואם חס ושלום לא מתגלה המשיח, כל רגע צריך להתגלות, לא מתגלה, נגמר הכל. הסורים נגד, ממצרים נגד, ירדן נגד, הפלסטינים עכשיו, המדינה הפלסטינית, דבר שהמנהיגים שלהם, יש להם מחשבות אחרות, לא חושבים לשלום ואהבה ושלום, יש להם חשבון אחר. אז אם כל זה קורה, נקרא, זאת אומרת, נגמר העולם, אין, הכל הלך. אז ריבונו של עולם עוזר לעם ישראל להבין שכל מה שעושה בעולם עושה הכל בשביל עם ישראל. והיהודים, היהודים גדולי ישראל, מכל המקומות צריכים להבין, להתלכד ולהתלכד, להתאחד, להתפלל בשבתות, בימים, להתפלל שתבטאו כל הכזאת על עם ישראל. אז יש העניין של העניין תיקון המידות, נעבור לכיוון תיקון המידות. הרבה אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא הכל ממנו כן, הכל עושה הכל הוא כן, אין בעיה כלום. וחושבים שכאלה חושבים שהוא מעניש את האנשים, וחושבים שהוא אוסר על העולם. הקדוש ברוך הוא לא אוסר על אף אחד בעולם. אדם בעצמו אוסר על עצמו ורק הוא אוסר על עצמו. אדם יש לו בחירה חופשית, הוא בוחר צד ימין שלו, שמאל שלו, בוחר מה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא עם היהודים. אם אתה בוחר שמאל, עשית ללך איתך, אתה בוחר ימין לקדוש ברוך הוא, דרך ישר הקדוש ברוך הוא איתך, נשמה איתך, רוח איתך, והקדוש ברוך הוא איתך. אז הרבה אנשים סובלים, יש הרבה בעיות, הרבה צרות, הם לא יודעים מה הסיבה, למה ככה ולמה ככה. לא מתלוננים מול הקדוש ברוך הוא. בורא עולם שיש התלוננות, מרמורים, ולמה ולמה ולמה, שם האדם מסתבך עם בורא עולם. לא שהקדוש ברוך הוא מעניש אותו, מה שאתה חושב, מה שאתה עושה, מה שאתה... אותו ורע זה חוזר לך בחזרה, אתה לא תברח מזה, אתה לא תהיה זכאי מזה, אתה עושה את הצרות לעצמך. חוץ משמע שכל דבר שאדם לא יודע מאיפה זה, ופתאום הופיע אורח, תקלה, הפרעה, פתאום מישהו בא, פתאום קורה איזה משהו, זה לא אתה בחרת את זה. אם באורח שאתה יודע שהוא בא או בא, משתקלה באיזה מקום, שיש בעיה באיזה מקום, אתה לא יודע את הבעיה. אבל אדם בוחר את הצרות שלו בעצמו, בעצמו, אתה הולך בדרך הטוב, אם הוא עצוב, וסגור ומדוכדך וכל הכפרות שיש לו, השמה הזו נשאר ככה. אז כאילו, ממורמר אמר הקדוש ברוך הוא, הוא מורמר עם עצמו, למה ככה ולמה ככה. כל מגיד למה ככה ולמה ככה, אדם שהוא בשמחה, עם כל המצב הקשה שיש לו, אדם שהוא בשמחה, יש לו כוחות אין סוף. מה ההבדל בשמחה ללא שאדם עצוב, למה מצווה לבשמחה? הנשמה בתוך גוף האדם, מתלבשת על המוח שלו, ואדם נהיה לו חכמה בין הדעת, והוא... הרגשה יודע המון שהוא שמח, אני שמע איתו כשאדם עצוב מה קורה לו, כל הדם שלו נהיה שמח, כל המוח שנסגר נהתם או נהתם, הנשמה אין לה מקום, אין לה מעשו מקום עצוב, הוא מנתק אותה. הנשמה היה בא במקום שהוא יש בו שמחה וטוב. כשאדם הנשמה שלו יודע לגוף שלו, הוא רואה טוב, הוא שומע טוב, הוא פותר בעיות, הוא שמח, רוצה לחיות, לגדל את הילדים, ללמוד תורה, לנסוע פה, להתפלל בכיף, לקום בבוקר, לעשות הכל, כשהוא שמח, כשהוא עצוב, מדוכדך הוא לא יודע כלום, למה? הנשמה מהירה אותו דרך העיניים, דרך האוזן, דרך מהירה את המוח, את המחשבות. אם אדם בעצבות, הוא עצבני עכשיו, נע עצבני, רואה חושך. מוכן, עצבני לא יהיה כלום, הכל חשוך, הכל הפוך, הכל לסוף העולם. ועצוב, נסגר לעצבות דיכאון פנימי וחיצוני, ברוך זה מכל העולם, עצוב לא מדבר עם אנשים, כאילו פורש מהציבור, לא יהיה נשמה, שם אחרי איתו. אני שמעתי לו כמו אינפוזיה, כל פעם זאת לו חיות, תעזוב אותו. אז אם הוא חושב, שהוא מעצבני, אז כל המרחמו עליו, אם הוא דיכאון, כל המשתחוו לו, והם עצבו את המסכן שלי, המסכן, כל הם עזבו אותו, הסתכלו על המסכן כזה, ורחו ממנו כולם. אנשים באים, אנשים מאיר פנים בחיוך. אנשים באים, בקים לאנשים שמחייכים, שמחים, מאושרים, ואם בוקר טוב, מדבר באמת ביושר, בוקר טוב מהלב, האיש כזה, כולם מביאו אותו, מתחברים אליו, מביאו אותו, כולם יכול להשפיע גם בני אדם. אבל עכשיו, אדם נכנס לעצבות, נבין טוב עוד פעם את זה, אדם נכנס לעצבות, דיכאון, נותק מהנשמה. בגלל שהנשמה זה חלק מהקדוש ברוך הוא, זה שלו, וכל המדענים בעולם, כל הממציא הפטנט, זה רק יהודים, גם שיגידו זה גוי, הוא לא גוי, זה יהודי, המציא את הפטנט, העתיק ממנו. למה? כי ליהודי של נשמה, מקבל הרע, מהנשמה, הנשמה היא מבורא עולם. אז אם אדם מחדש חידושים, והוא עצוב, יכול לחדש כל דבר. אם אדם מחדש חידושים, ובא חידושים, ויש לו הערה בתוך המוח, שיקור, הערה מהנשמה למוח שלו, פתאום הוא יודע את זה, ויודע את זה, ויודע, פתאום נזכר. מי מזכיר לו? האוזניים מזכירים לו, הבשר מזכיר לו, זה הרוח והנשמה מזכירים לו. פתאום אדם נזכר במשהו, פתאום בא לו איזה הערה מפה, פתאום.
זה לא הוכחה, לא שהוא הוכחה מגדול. לא שהמוח שלו יש לו מסבירים ברדיו, בטריות שמעובדים, זה לוויין. הוא לא כלום, מצב אדם, כלום. אז זה הכל בדרך הרע של הנשמה. אדם פתאום מדבר, פתאום חושב, הכל זה בנשמה. לגויים אין נשמה, יש לה משהו אחר שמחיים ממנו, כמו בעלי חיים. אין לו נשמה, זה סתם, מה זה? אין לו יצרה, הכל לא יצרה. אז אדם עכשיו שהוא נמצא בשמחה, הוא תמיד שמח. מה זה שמח? מחשבות טובות. כל מה שהוא עובר, עצבות, בעיה פה, מרמור פה, כיף פה, תקלה בבנק, תקלה פה, כסף פה, משכנת פה, ילדים, נחת מהילדים, האישה, הילדים, כל מה שהוא עובר, בכל הכל, מקבל הכל באהבה. ככה יכול לפתור. אבל אם הוא כועס, נסגר ועצבני ומתוח, נסגר לגן בתוך עצמו, הוא לא יכול לפתור כלום. אין לו נשמה, הוא נהיה סתום. לגוי למשל, לעומת זה, שלא יש לו מסית רחל את כל הפיקחות, את הכוונת, ומעקומים. ומי לא תדלך, תדלך עקומים. אבל יהודים הסכן, יש לו נשמה שמירה לו, יש לו מלאך שלו, ורוח שלו, ומלאך טוב, מלאך לא טוב. ויש אותה נשמה, אם הוא עצוב, אין לו כלום. אין לו משהו כמו הגויים, יש לו, הגוי מה זה גוי, אין לו נשמה. מהבוקר עד הלילה למחר, חושב כל הזמן רע. כל גוי בעולם, לא משנה, אם אנגלי, צרפתי, אין לו מחשבה טובה. כל היום, אפילו שאתה יודע יפה, מסודר, עניבה, מתנהג יפה, דרך ארץ, אבל בפנים זה רקוב, בפנים זה שטן, זה עץ רע בגוף שלו. הכל לא שחור. אבל לא, אתה לא יודע מה הוא חושב, אתה לא אומר, שמע, אני חושב כל הזמן רק. אם כל הזמן יש להם רע, אין להם מחשבות טובות, אין צן טוב. הוא לא יודע מה זה טוב, כי אין לו נשמה. הנשמה זה של הקדוש ברוך הוא, והנשמה יש בה רחמים גדולים, ומתחבר ליהודי, יהודי הוא רחמן, וסולח, ותמיד סולח. אם הקדוש ברוך הוא סולח, זה הנשמה שלו איתנו, גם סולחים. גויים לא סולחים, לא סולחים לעול מעולמים, אין לי סליחה. יבואו כבש, פרה, ושחיתו את הסולחה כזה, זה כל סיפורים. הכל, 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 הכל הצגה. הכל הצגה, הביאו, כן. סתם, הכל שקר, אין. ארי יכול לסלוח לארי? כלב יכול לסלוח לכלב, אין להם נשמה, איך יסליחו? ליהודים יש נשמה, בגלל זה הם רחמנים, הלב. מה זה נשמה? נשמה זה מודד אחד הקליפות. גויים, גולים קליפות, והם זיתו. היהודים של נשמה שהתחבד לגוף שלו ומדמיין את כל הקליפות הרעות. בתנאי שהוא שמח, לוקח הכל בקלקלות, כל בעיה שתהיה, מקבל הכל. לפתור את הבעיות, לא יגיד, אני שמח כל היום ערכות, ויהיה כמו זה ליצן, ויגיד, הכל יתפטר מעצמו. אבל דרך השמחה, בן אדם פותר כל בעיה. שמחה מביאה אהבה, שמחה מביאה אחדות, שמחה מביאה תפילה מכל הלב, שמחה מביאה אדם יודע מה לחשוב, שמחה מביאה את הבעל לאיזה מקום, מקבל אותך בעלת פנים, שמחה, אתה שמח, אתה בכל מקום ירצו אותך, בכל מקום אתה מקובל, כל מקום, למה הנשמה איתך מהירה, מהירה לך את הדרך? אם אתה בא עצבני ועצוב, אתה מסתכל מהלך, אתה אדם מוזר. אז אדם שזה אלה של הנשמה, שנבין מה זה הנשמה. האדם עכשיו יש לו את הצד ימין שלו בוחר, את עצמו לא בוחר. הקדוש ברוך הוא לא לקח את הבחירה החופשית מאדם, מהתחלת אדם הראשון שברא אותו, נתן לו בחירה חופשית, ברא יצירה מיוחדת שלא נברא אף פעם דבר כזה, ומה שאנחנו מבינים יודעים, האדם הראשון לפני החטא היה דבר אלוהי, אין דבר כזה בעולם. ואחר כך קרה מה שקרה, חטא, מה שחטא, היה נחת, כל הסיפור הזה, ונתן לקדוש ברוך הוא בחירה חופשית, מאותו זמן עד הרגע הזה שהעולם מתהפך ומתערבב כל הטוב הרע, התערבב עד עכשיו הסובלים, עד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה החופשית של האדם. עד שלא הגיע שמתגלה מלך המשיח, והורגים את היצרה, שוטים אותו, וכשמתבטל יצרה מהעולם, אחר כך אין בחירה חופשית, אין לך מה לבחור. אין לך להחליט טוב ורע, הכל יהיה טוב, אתה לא יכול לבחור רע, כי לא יהיה רע בעולם. אז אין בחירה חופשית, הכל יהיה העולם כמו לפני החטא, אדם הראשון, הכל יהיה קדושה, הכל יהיה טוב. טוב לכולם, אין מוות בעולם, לא יהיה בתי חולים, לא יהיה קופת חולים, לא יהיה ביטוח לאומי, לא מסנסות, לא יהיה כלום, אין רוח, לא יהיה כלום, הכל יהיה טוב. הכל יפרח, הכל יחיה, הכל יהיה טוב לכולם. בריאות טובה, איכות ימים, אין סוף, הכל יהיה טוב. זה בזמן שמה שם מתגלה, זה הזמן הזה. אז הבחירה של האדם, האדם בוחר לו את הדרך שלו. עכשיו, מה שקורה לאדם, בלי ידיעתו, קדימה, תקלה בגלגל, תקלה במנוע, תקלה במקרה, תקלה במקרה, מה שקרה, בלי שהוא יודע מזה, זה מהקדוש ברוך הוא. אין ואקום אצל הקדוש ברוך הוא. אין, אתה דוגמה בוחר, הבחירה שלך בחרת טוב ורע מה שבחרת, בחרת ימינה ושמאלה, אתה בחרת. אתה בחרת, עכשיו אדם עושה פתאום, לא בוחר כלום. אז אולי אין ואקום לשאר ככה, הוא לא יודע מה שהוא עושה. אם אין את זה, מה שקורה לאדם, הקדוש
מי מדבר מאדם? סימנים פה, רעש פה, סימנים אחר. כאילו שהקדוש ברוך הוא לא מתערב, אבל הוא מתערב בכל דבר, אנחנו לא מרגישים. כאילו שיבוא המקטרגים ויגידו לו, מה אתה מתערב בחירה חופשית? למה מתערבת מהתחלה? יגידו, הרבה מקטרגים, סנגרים, מדברו, מהפכה. אז הוא עוזר לעם ישראל בלי שהם ירגישו. אז אם יש לאדם כל הכבוד לטובה שהוא תקלה בזה משהו, ידע שזה מבורא העולם, הוא אוהב אותו. מה אדם חושב? תקלה ברחם לייצר פנצ'ר בדרך. מה חושב האדם? למה ומדוע מתעצבן וכועס ועצבני ולמה ככה קרה ולמה נשבר הכוס ולמה קרה ככה ולמה יש התנור נשרף ולמה מקרב ולמה אותו לא מתניע? מחפש סיפורים כל המקום ומקומות. במקום להגיד תודה רבה הקדוש ברוך הוא שיצרת לי את החיים שלי שהאוטו לא מתניע ואני נוזז מהבית, הייתי כל איזה משהו בדרך, הוא לא מבין. מה שלא בידי אדם, מה שאדם לא מבין, לא שהוא בחר את זה בעצמו, משהו פתאום קורה משהו, כמו שהוא מקבל לטובה. פתאום קורה משהו מתעכב, לא מגיע לרופא עיניים בזמן, התור נגמר, אין תור. אז הוא אומר, אני מתרגז, אני מגעתי בזמן, איזה מזל יש ולמה ככה. במקום להגיד, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שהגעתי, אולי זה רופא עיניים, זה רופא אוזניים, אולי הספגה לי בעיניים שאני אחזור הביתה גמור. אז הקדוש ברוך הוא, מה שאתה לא יודע, עושה, מה שאתה מופתע מזה, פתאום באורח, פתאום קורה משהו, תקלות. מעצורים, רמזורים כל כך, פקק בתנועה, הכל זה לטובת האדם, אבל האדם לא מפרש את הפירושים האלה. אוף אוף אוף, ולמה ולמה ולמה, כל האדם, זה בן אדם, מתמרמר ולמה ולמה. הקדוש ברוך הוא בא לעזור לך, ואתה מתלונן אליו למה ולמה. העזרה של הקדוש ברוך הוא גם דרך כאילו, כביכול, דרך השלילית, גם הוא עוזר לך בדרך הזאת. כדי שלא יהיה בשמיים, יגידו מקטרקים, מה, הקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה חופשית. אז למה להתערב באדם הראשון, למה צריך לסבול עד עכשיו? מה צריך הלכה שאתה לא בעיתה תעיף אותו? מה הוא מרוקע בחווה בך? מה מתקרב בחווה? מה הוא מתאים לזו עמד ואתה יוכל בעץ הדעת וכל הסיפור? תעיף אותו מפה, למה לא שמעת על חווה באדם? אז נתן לבחירה חושבת מהתחלה, אז אם הוא מהתחלה לא שמע רק, לא שלא שמע, הזהיר אותם, עשה הכל. אבל נתן לבחירה חושבת, אז מאותו זמן הוא לא לקחת לבחירה חושבת ככה עכשיו. עד שתגלה בחמשי, אז זה עולם אחר. אז אנשים צריכים להבין שכל הקווה יש איזה חשבונות. בא לנסוע עם האוטו, דוגמה, אתה בא להתניע אוטו, לא מעניין. אוטו חדש, שם שלמה אתה קל, לא עוזר, זה האוטו. תגיד, אתה יושב באוטו, אומר, תודה רבה, קדוש ברוך הוא. איזה אבא טוב, אתה הצלת אותי, לא יודע מה הייתה הצלה, אבל הצלת אותי. כי אין דבר כזה סתם, אין דבר שאתה לא יודע אותו פתאום הפתעה, פתאום המים, פתאום ציונות פוצץ בבית, פתאום החשמל קפץ, זה לא אתה שזה את זה. זה הקדוש ברוך הוא עשה, אתה יכול להגיד, החשמל לא בסדר, והצנרת ישנה, וזה ככה, אתה חושף בסיפור למה שאתה רוצה. אבל זה מהקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע מזה. מה שאתה יודע זה אתה יודע, אתה בחרת את הדרך הזאת. אתה בחרת לחוס, אתה בחרת לשקר, אתה בחרת לגנוב, אתה בחרת דרך עקומה, אתה בחרת. הקדוש ברוך הוא לא משכנע אף יהודי בעולם ללכת בדרך עקומה. אין דבר כזה בשמיים, אין בורא עולם עושה רע על בני אדם, לא עושה רע. הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב כל הזמן, הרע, אדם עושה לעצמו את הרע, אדם הולך בדרך הטובה ונכונה. יושר באמת, בסופו של דבר הגיע לטוב. אדם הולך עקום, גם עקום הוא נהנה מזה, וגם טוב לו מזה, וגם מקבל כסף יותר מהר, ונהנה מהעקום, והסדרה עוזר לו, ותומה עוזרת, גם הגוף נהנה מזה, כי הגוף שלנו יש בו גם נפש בהמית וגם נפש טהורה. ההבדל ביניהם שהנפש הטהורה הטמאה היא באה להרוג את האדם, לקצור לו את החיים, והנפש הטהורה היא באה להאריך ימים ליהודים. אז אם אדם הולך בדרך האמת והיושר, אז מתאמץ יותר, ועובד קשה יותר, מתאמץ, בסופו של דבר מקבל הכל טוב בחזרה. אתה טוב יקבל, ודבק לקדוש ברוך הוא, אתה צריך הרבה השקעה. זה לא פתאום אתה בא, פתאום אני נדבק בקדוש ברוך הוא. מה זה לדבק בקדוש ברוך הוא? זה תיקון המידות. אתה הולך בדרך היושר והאמת, ולא לשון הרע, ולא שנאה, ולא תחרות, ולא גאווה. מתפלל אליו, ולא חשה, אז מתאמץ, ואין כסף, פרנסה, אבל מביא עוד צד. עוזר לך הקדוש ברוך הוא עד אין סוף. הוא לא עוזב אותך. כי אתה בדרך המסלול הנכון והטוב הוא איתך כל הזמן. דרך בדרך הלא טובה, סדרה עוזר לך, אתה מרוויח, גם פה הגוף נהנה וגם תענוגות העולם, כל מה שאתה רוצה, תעבוד כל הזמן, הכל שלילי ובלי לא ברכה. בסוף הכל חוזר אליך, אם זה ממחלות, אם זה מצרות, אם זה מינוסים, אם האדם גונב, יגמר כל הכסף שלו מהגנבות. גונב, עולה, בסוף הכל מתעסק. מרוויח שקל ועוד שקל ועוד שקל טהור, השקל הזה כמו 100 שקל שהוא מרוויח. אנשים לא, כי זה אתה הולך בדרך התורה והקדושה, פרנסה מדי הקדוש ברוך הוא מברך אותך. אתה הולך עקום, גם זה אתה מרוויח, אז במקום לעבוד חודש אין, אז יום אחד מרוויח כמו חודש.
מה, ברוך השם, עזרה גדולה מאוד, בדרך העקומה. בסוף הוא שלם הכל. הקדוש ברוך הוא לא ייתן ליהודי לקלקל את הנשמה, לא יעזור לו כלום. אדם יכול עד 120, 150 שיחיה, חייב את מה שקלקל בעולם, חייב להשאיר בו הכל, לא עולה ידול השמיים כלום. אחר כך הוא מתקן את הנשמה, מה שקלקל האדם פה, מתקן אותה בשמיים. גנום, גן עדן, גנום, אחר כך עלייה מסתדרת, אחר כך גן עדן. הוא כף בקלע, כל מקומות אחרים מוזרים. אז אדם לא יכול, אדם, הגוף שלו לקח משהו על יהודי, דבר על יהודי, לקח את זה מהקומים והלך ביניהם שבאמת להשתמש בהם, הוא לא עוזב את העולם הזה, מחזיר לכל בחזרה. ואם הולך בדרך הטובה, ישר גן עדן מלאכים להבים אותו ישירו. הזמן הזה שלנו עכשיו, זמן של גאולה של עם ישראל. זה, יש גאולה של עם ישראל, זה חיים עד אין סוף. משיח מלך המשיח חייב להתגלות בזמן הזה, עכשיו הזה, חייב להתגלות. אין זמן אחר, זמן אחר זה סוף נחרב העולם, הקדוש הוא כל התסבוכת שבעולם. אנשים לא מבינים הכל, העולם מסובך בתסבוכת שלא היה אף פעם דבר כזה בעולם, הכל הסתפר. הכל העולם הזה, חוץ מדינת ישראל, הכל שקר אחד גדול, הכל שקר אחד גדול. הכל סתם, הכל חום, הכל בלגן. הקדוש הוא אחד, זה הגיע הזמן, זה לא יכול להמשיך עם העולם הזה, הרקוב הזה. הוא חייב לתקן אותו, לא יכול לבנות העולם. הוא לא שלא יכול, אין דבר כזה, הוא לא יכול, הכל יכול לעשות. אבל העולם הזה, הרקוב הזה, הוא מתקן אותו. זה הזמן הזה עכשיו. לא צריך חכם עוד פעם, לא צריך חכם להבין, לא צריך כלום. צריכים רק להבין, זה צפץ. טיפה שכל קטן, אבל אנשים חושבים, צריך לחפש שכל להתאמץ. כדי להבין מה זה גאולה ומה זה משיח, מה סיפור. מה, כאילו 18 זה משיח וגאולה. בקעת המזון, גם כן גאולה ומשיח, ותגלה מלך המשיח. העולם בלי כיוון הזה, אין כלום. מה האויבים מסתבר, הם חושבים האויבים? כל העולם כולו נגד עם ישראל. אף מדינה לא בעד עם ישראל. אף אחד בעולם, כולם יכולים לעשות... אבל עם ישראל, גם בני ישראל יש גם אטום, וגם להודו יש אטום, וגם פקיסטן אטום, וגם צרפת אטום, וגם בריטניה אטום, גם אמריקה אטום, גם רוסיה אטום, איפה אין אטום בעולם? יש עשרות אלפים טילים אטומים. של אטום, עשרות אלפים טילים. אז העולם, כולם עם כפתור וכולם עם לחץ, ארבעה כאלה, העולם... סוף העולם. אז הקדוש הוא לא ייתן לזה לקרות. אין מלחמת עולם שלישית. לא יהיה לעולם. הייתה פעם אשר פעם נגמר הסיפור. אז בסוריה שם יש 60 אלף טילים. לא, בלבנון, סליחה, 60 אלף טילים. בסוריה יש להם כימים. מה הם שם מטורפים? זה לא בני אדם שמדבר איתם. זה לא יהודי שבודקים אותו. לוחצים איך הם חוץ הכפתורים שפה שקט את הכל. אז הקדוש הוא משגע אותם. סוגר את לבנון, לבנון, מה שותק את לבנון? מה קרה? נסע לשותק, מה קרה? מה הוא השתגע? הקדוש הוא סוגר את כולם. יש לו 60 אלף, אנשים מבינים, 60 אלף טילים שם. הוא יכול לשגע את עצמם שנה שלמה. אם הוא מפעיל את כל הטילים האלה. בסוריה גם כן. בסוריה אנשים לא אוהב, הבן אדם עכשיו לא קרה כלום בסוריה, דוגמה, יש לו 100 אלף אנשים. איזה נס ענק עשה הקדוש ברוך הוא, נס בניסים הגדולים ביותר בעולם, אבל לא רואים אותם. במצרים על עוד הניסים, פה לא רואים אותם, אבל אתה, יש לך עכשיו, אתה לא קוראים מצרים, אתה חכם, אתה לא אומר, אתה יש חכם נבון, אנשים לא קוראים מצרים זקנים, האלה רק בוץ ובוץ ומים ומרק, זה מה שאכלו. הם לא אכלו לא גשמים ולא בטיחים, לא אכלו כלום, ראו את הגשמים והבטיחים, אבל לא אכלו אותם, מה אכלו? מי יתן להם לאכול הבטיחים, גשמים, ירקות, מי נתן להם מצרים לאכול? אכלו חול ואבנים, מי זה? הורגים אותם בוץ ולא נותנים לחיות בכלל. ישנו לה שעתיים בלילה, תפסו אותם כמעט 24 שעות, לא עזבו אותם. אז עכשיו הדור שלהם, לא היו אטומים וסגורים, אבל זוהמת הנחש, עזבו אותם זוהמת הנחש. עבדו ילדים, זה מה שיודעים, מה שראו. אבל הדור שלהם, זה עושה להם 10 מכות, ו-10 מכות יש בהם כל מכות, 100 מכות, כל מכה ומכה, אז ניסים ונפלאות, שתעוררו, שיראו, שיקראו את הקדוש ברוך הוא. והדור של עכשיו, שאנשים חכמים ופיקחים, ואני שם הבא כמה גולגולים לפה, וכמה בבדים, ומשכילים, ולומדים. עושה הקדוש ברוך הוא ניסים שלא רואים אותם בעיניים, אבל לא היו ניסים. מטוסים שהדלק שלהם היה, כמה חודש היה מקולקל הדלק, המטוסים האלה היו עולים 10 מטוסים כאלה באוויר, זה קרוב ל-500 אנשים כל מטוס, בערך 5,000 איש, באוויר המטוסים הם מתרסקים, רק במראה הם מתרסקים. זה נסתיים עם מנועים, והמטוס נופל. כי הוא לא בא בשט כבר במהירות שלו שהוא טס באוויר ואחר כך מנוע מתקלקל אז הוא יכול לתאמן איך לנחות על הים או באיזה כיוון אחר. רק המראה שלו, איך להתפוצצים כל המנוע נסגר, ואני עובר לו מקום.
על איזה מקום, בים התיכון, בעל העיר, רק כאן באמרה הם מתרסק. אז מה כל אנשים היו? 5,000 אנשים יקרו להם חז ושלום. אז אנשים אמרו שזה נס, לא אמרו שזה נס, לא שום נס. לא דיברו על זה, זה הניסים של היום, זה ניסים שאתה בהבנה שצריך להבין את העניין של נס. פעם היה מראה להם דוגמה, היה במצרים מזהם, בזמן של מצרים, מטוס היה נפל, אמרו, לא קרה כלום, אז הוא אומר, מטוס נפל, ולא קרה כלום, אז הוא זה נס, כולם חיים. היום הוא אומר לך, אם היה הקדוש ברוך הוא, לא מגלה על הדלק, אמרו, היום מתים אלפי אנשים. זה לא קרה, אנשים אומרים, זה רגיל, לא קרה, לא קרה, זה הכל בסדר, לא קרה, זמן לא קרה. לא היה שם נס, מה זה לא נס? אצלו אלפי אנשים חיים, הציל אותם הקדוש ברוך הוא, אנשים לא רואים את זה. בעיניי של לבנון, של סוריה גם כי עשו פרץ 100,000 לסוריה. הקדוש ברוך הוא נתן את זה לקרות, אז זה נס גדול, אבל אנשים אומרים שזה נס, לא. אז בואו רק 1,000 מסתם, בואו 500, אה זה כלום. אבל תכנון לבוא 100,000, אנשים לא יודעים. אבל שב"כ המוסד יודע. היה כוננות, היו דרוכים, היו צבא צה"ל, היה דרוך, סוף סוף, הם הולכים להיות בפיצוץ במקום. על יום ראשון שהיה. והקדוש עשה נס, אבל אמרו שהקדוש עשה נס, לא עשו שום הודיה, ולא אמרו תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, לא אמרו לו כלום, שלא קרה כלום, אז לא, בטוח שעשה את זה, לא בטוח. מה, הקדוש הוא תערב שם? מי? בטח לא יתערב. מה לא יתערב? 100,000 רצום להיכנס. לך תרוג 10,000 סורים ולבנון לכיוון הגבול של ישראל. מי תלך להרוג אותם? יהיה טבח מצלמות אצלנו בכל העולם, שהעם יסרוג 10,000 אנשים. לא 118,000, 2,000, מה תעשה? יהיה הוראה להפסיק, תפסיק. ייכנסו כל 100,000 לארץ ישראל. איך תוציא אותם עכשיו? תן להם לאכול, תן להם מה... תן להם נתן, תן להם אמבולנסים, תן להם תרופות, תביא להם מקלחות, תביא להם אוכל, נהיה המצרים שלהם, איך תוציא אותם? עד שהאום יישב, ועד שהאמריקאים ישבו, ועד שיחשבו, ועד שיתכננו, נקרא אחד אחד, או בינתיים ישבו פה, כמו שקורה בבאים לתל אביב, מכל מקומות בעולם גויים, מתלבשים בתוך העיר תל אביב. אז זה קורה ככה בקלות, אז הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול, אבל אנשים לא יודעים שזה נס. יש כאלה שיודעים שכן שזה היה נס. לא כולנו יודעים, הם יודעים שזה היה נס. אם לא היה נס, מה היה קורה? כל הכסים. אז כשאנשים לא רואים בעיניים, אנשים רוצים לראות בעיניים שקורה איזה משהו, פתאום אוטו לא מתהפך, לא רואה להתהפך, פתאום מתהפך. אז זה לא יתהפך. אז הם אומרים, זה נס. אבל אחד מתהפך, האוטו ואיפה... אז כי זה לא קרה, ואם זה קרה, וקרה מה שקרה, אז אין נס. ואם זה לא קרה לפני שקרה, אז זה לא נס. אבל יש שכל בראש להבין שיד השם בדבר, שאם היו, כדי שהדבר יקרה שתגידו נס, אז מי שקורא דבר, זה הנס. עכשיו, במצרים הרוב ניסים בעיניים כדי לעורר אותם. עכשיו הקדוש ברוך הוא עושה ניסים, יומים עושים ניסים. כל פעם שהאמריקאים מדברים על שומרון, על ירושלים מסביב, הקדוש ברוך הוא נותן להם מכה, מביא להם את בן לאדם, מביא להם פה, מלחמה מפה, מפקיסטן, מביא להם פה איום מקוריאה, מביא להם מפה, כל פעם יש סיפור אחר. מה לא, זה מורגש ורואים והכל. אז רואים שהקדוש ברוך הוא זה לא נס, זה ניסים גדולים. אז פה רואים שהקדוש ברוך הוא מעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יודע לנו כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מכוון אותנו, עוזר לנו כל הזמן, ורוצה שעם ישראל גם יפעלו. אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים ככה ולהגיד, אתה עושה את הכל, לא יעשה הכל, מי לא יעשה פה, לא יעשה. למה גוש קטיף ויתר להם? מה, הקדוש ברוך הוא ויתר להם? אם היו יושבים בגוש קטיף, 100,000, 100% מהאנשים, 80% היו מחליטים, לא זזים מפה, שגרים שם, זוזים שלהם, גרים שם, לא היה, הכל היה מתבטל. אז לעשות תפילות, לעשות הכל, זה יחזור בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, יכול להביא גם צונאמי מהים התיכון, לקחת כל עזה ולעריש, לקחת הכל לכיוון הים. אם הוא עשה ביפן, מה זה יפן? פי מיליון יותר גדולה מעזה ורפיח, כל האזור הזה. כל החנינוס, כל האזור הזה. מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא יביא צונאמי עד כיסופים, עד הגבול של ישראל? הכל יכול לעשות. אם הוא קרא קריאת ים סוף, הוא יכול להביא ים שם לגמור אותם? זה לא יקרה. אולי זה כן יקרה? מי יודע? הוא יכול הכל לעשות. מה הקדוש ברוך הוא? הקמצן הוא חלש באיזה מקום, הוא לא יכול. הוא נותן, הקדוש נותן שפע ושפע ושפע לעולם. הוא יכול לגמור גם, אם הוא גם היה לפני סוריה, שהורגים אחד את השני עד עכשיו. ומחזיק את הלב של אסיה, נשים מסוריה, מחזיק את הלב, אל תוותר. כמו פרעה, אל תוותר, תחזיק, תהרוג את כולם.
הוא הורג את כולם. הורג את כולם, הורג פסוקים, מטוסים, פאנקי, אחז. וזה עוד כלום, עוד נמשיך להרוג. זה הקדוש ברוך הוא עבודה של עם ישראל. ותראו איזה אכזרים, במיוחד משלם את המלחמה עם ישראל, איזה אכזרים עושים מהם. הורגים חופשי, הורגים בטלוויזיה, הורגים חופשי חופשי. זה תפס את ליבו של פרעה, ועכשיו תפס את ליבו של פרעה עם המכות, ארץ כל מצרים, ופה תפס את הלב שהורג את כל הסורים, הורג אותם. כדי לחסוך מלחמה עם עושים ישראל, מלחמה עם סוריה, לא היה להם מתים כאלה. וזה כלום עוד, זה ימשיך, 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 אין סוף. עד שיגמור את כולם, הקדוש יגמור את כולם. יש לו זמן שלו, זה לא בזמן, אבל יגמור את כולם. הוא מטפל בסוריה, בלבנון, בכל מקומות, הוא מטפל בארצות הברית, הוא פועל בכל הכיוונים, כל זה הוא עושה בשביל המדינה הקטנה שלא רואים אותה בכל העולם, טיפה כזאת הוא עושה בשבילה הכל. כי האור של העולם, מיד ישראל, החיים של העולם כולו, מיד ישראל, החיים לא באים אף מקום. יש ירושלים, כל העולם חי בגלל התורה של עם ישראל. כל העולם חי בגלל התפילה של עם ישראל. כל האנשים חיים בעולם הזה בגלל התורה והחיים והתפילה של עם ישראל. בלי זה העולם נסגר, הכל נגמר. טוב עבור הכל, גם כך עכשיו טוב עבור, אבל לא בית ישראל. עד ישראל, הנדל ימשיכו לבנות אנשים, ימשיכו לגור, יבואו מאות אלפים, מיליונים עולים חדשים, יבואו לעד ישראל, המדינה תתפשט ותגדל, זה יהיה את הצבי, נמתחת, יגידו מה, בונים ובונים, כל מי שבא לארץ אומר לעד ישראל, מקום ראשון בעולם בכלכלה, ככה אומרים, הכל העולם מתפרק, נופל ישראל לא. ובונים ובונים, משנה ננסה להפריע במקום לכיוונים. יד השם בדבר, לא יעזור להם כלום, אחד יכול לעצור, כי הקדוש ברוך הוא את העתיד. אולי הוא יבוא, ישים להם אוהלים ובגשמים ובוצים, שהוא מכין בתים. כל בניין, ממגרש, שמים שלט, המקום הזה בונים 100 בתים, נעלם, עוד אין יסודות. אין משרד אפילו למכור את הבתים, רק שלט. מחפשים, מי מוכר, איפה בעל הבית, לבית שלכם אליו. לא למשרד אפילו, עוד אין משרד. רק יש שלט שפה יבנה, דוגמה, 100 דירות, הכל נעלם, קונים את הכל. איך זה יכול להיות? אז כל הכסף הזה בא, 60% מהיהודים מחוץ לארץ הם קונים, ו-40% בית ישראל, מי שיוצא לארץ בדיוק את החשבון, תגידו כמה שיהודים פה. יש כאלה אומרים, 30,000 בתים ריקים בית ישראל. אז בשביל מה בונים? הקדוש ברוך הוא, 30,000 גם תכניסו, יבואו עולים חדשים, תהיה רכבת אווירית, שיבואו מיליונים של יהודים איפה יגורו. אז הקדוש ברוך הוא לא סומך, בזה הוא לא סומך, הוא מכין תשתיות, כבישים, בתים, בין הכיוון אלעד לכיוון, כל מקומות, למלא את ישראל, צריכים למלא אותם. ויגידו את זה קטנה, ומה יעבדו, מה יעבדו? הפנסה בידי השם. הקדוש ברוך הוא נותן פנסה לכל העולם כולו נותן להם פנסה. מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא משהו יכול לעצור אותו? מה שיכול להגיד הוא לא יכול? אין צור לא יכול. הכל לא יכול. אין פנסה בארץ, מגלה את הנפט הראשי. שכל העולם כולו יהיה נפט בארץ, אין סוף, יבואו פה מיליארדים של כסף. אין זהב, יביא מקום של אר שיהיה שם זהב. ילומים, הכל יכול לעשות את הקדוש ברוך הוא. אז העולם חי על ילומים, יגלה להם שנשאר ילומים שהמדינה צריכה להכריע אחרי בילומים. אין לו בעיה של פרנסה, הקדוש ברוך הוא, אני לא אנשים מבינים את זה. אין לו בעיה שיצאו הנפט הראשי שיצא מארץ ישראל הקדושה. ימכרו נפט לכל העולם, כמו סעודיה, פה של כסף אין סוף. אז לא נותן הקדוש ברוך הוא כסף לעם ישראל, כי אם נותן להם הרבה כסף, יוכלו לישון כל היום, ויהיה להם כל הדשא, מכוניות, ופאר, ובתים, יוכלו לשקר את הקדוש ברוך הוא. אז עם ישראל נותן לו טיפין טיפין, ואחר הקדוש ברוך הוא איתו, תאכל, תשתה, ותעשה, ותפללה, וכחות, וכחות, ככה, כל יום ככה. עם כל עם ישראל. יש כאלה עשירים, פחות עשירים, אז העולם עומד על עשירים, ועל הלוח פחות עשירים, אז זה עוזר לזה, שהעולם חסד יבנה, אז זה עוזר לזה חכם, זה לא חכם. עוזרים זה לזה, העולם ככה בנוי, אז שתגלה מלך המשיח, אז יהיה דעה, כולם יהיו חכמים, כולם יהיו דיבורים, יהיה להם כולם רוח הקודש, יהיו כולם, לא יהיה בעיה פה, יהיה חצי דתי, כן דתי, חוזרים בתשובה, אין דבר כזה. מה שהם יתגלה, כולם חוזרים בתשובה, במכה אחת, לא צריך שנים. רק שיתגלה, שיכתיר אותו, שיתגלה, שימשיכו אותו, שיצטרך לעבוד. שיגלה את עם ישראל, שיצא, שיראו אותו. שעם ישראל מגלים אותו. הוא נמצא בדור הזה, וכל דור הוא בא, מרגישים, אם לא סוף העולם. אז עכשיו תקופה שלנו, ובזה נסיים, תקופה שלנו כולם, כל האנשים, למצוא להם זמנים, לעשות תפילות בשבתות, חוץ מהתפילה של התפילה של שחרית מוסף, או תפילות, 10 דקות, תהילים, כל זה עומד בשביל מדינת ישראל, הגנה של עם ישראל.
והקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, אוהב את עם ישראל, ורוצה את עם ישראל, וכל אדם, כל יהודי ויהודי, יש לו כוחות לדבר עם בורא עולם, לא צריך כוחות פיזיים, לא צריך כובעים משונים, לא צריך כלום, צריך מידות טובות, שאדם יהיה לו דרך ארץ, לב נקי וטהור, הוא כל יהודי, לא יפגע באף יהודי, לא יגנוב אף יהודי, לא יסדר אף יהודי, לא ישנא אף יהודי, טובים לא טובים, אתה לא יודע אם איזה יהודי, איזה לא יהודי. מה שיודעים, יודעים, יודעים, מה שיודעים, יודעים, יש כאלה מסכנים, לא בעייתיים, שנפעות מיניהם, לא משנה, אנחנו לא נשפוט, אנחנו נלך בדרך הישר והטוב. אז הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, לא סגרו לו כלום, יש אדם בעיה שלו, כל בעיה שיש לו בעולם, שוקף גב ורגל, וכואב לו ראש, או בעיות כלכלה, מה שיש לו בן אדם ליהודי, מדבר עם בורא עולם מהלב, מדבר עם בורא עולם זה צריך אמונה, כוח אמונה, כשאדם יש לו אמונה, בקדוש ברוך הוא, הכל מצליח לו. כשאין לו אמונה, הכל נסגר לו. בלי אמונה, אין כוח, אין כלום, אין שום הצלחה. אדם יעבוד פיזי יותר. אמונה, מה זה אמונה בורא עולם? אמונה בורא עולם, אין תלונות, אין מרמורים, אין כלום. מה שיש, תודה קדוש ברוך הוא, מה שיש לך. מה שיש, תאמר לו תודה קדוש ברוך הוא. כמה אתה יכול להגיד לו תודה מהלב, כמה, עד מתי הוא? הקדוש ברוך הוא שמע אותך, תודה, תודה. בסוף ייתן לך הכל טוב. אבל כשאדם ממרמר, מרחיק את הקדוש ברוך הוא ממנו, עושה קליפה, מרחיק אותו. אז אדם עכשיו יש לו בעיה, רוצה זיווגים, רוצה פרנסה, רוצה בריאות, רוצה מה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רופא לכל דבר, הוא מפרנס, הוא מחיה, הוא נותן הכל. אין בעיה לבורא עולם, לאדם לחיות גם 200 שנה. לא מפריע לו כלום. ההפך, בעיה משמעות עכשיו רק, אין מתקן עוד. נגמר התיקון של העולם. אז הקדוש ברוך הוא רוצה משתוקק, מהיהודים, מהילדים שלו, עם ישראל, שבקשו לו בקשות. אדם חולה, לא משנה מה שיש לו, אלו ילדים, בעיה פרנסה, מבקש לבורא עולם, אבא שבשמיים, אני עושה פרנסה. הקדוש ברוך הוא, דבר איתו, לא בצעקות, ולא תחפש איזה מערות, שום דבר. גם אתה להתפלל, אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה בא לתפילה בשביל הקדוש ברוך הוא. לא בשביל לבקש ממנו טובות, אתה בא לבנטס לתפילה, אתה בוא, רק אתה אוהב אותו. אתה בא רק לתפילה כדי שאתה פרנסה באותו יום, לא ייתן לך. אתה בא אליו כי אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, כי אתה רוצה לזכח את הנשמה, כי אתה עושה את הפק אליו, כי אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. לזה אתה בא להתפעש שכן הערבית ולומד תורה. אחר כך אתה לבקש בקשות, גם בקשות זה בקשות. אבל לא משנה, אתה רוצה לבקש בקשות, גם אתה להתפלל, זה לקדוש ברוך הוא. עכשיו, דבר עם בורא עולם. אבא שבשמיים, תפילה שים בצד, אתה ערבב. עכשיו, התפילה שהם מבטיחים לך. תבקש עם בורא עולם מה שאתה רוצה. לא לעבוד עם הקדוש ברוך הוא מטרס, לא לעבוד בשביל זה משהו, תנאים, אין תנאים בורא עולם. אנחנו עבדים שלנו צריכים, קנה אליו הכל. אז ריבונו של עולם יכול לתת לך כל דבר. הרופא מגיד לו, אין סיכוי של הריון, הוא יכול הכל לעשות. רק רוצה שאתה תדבר. אתה אומר, מה, איך אני אדבר, מה, אני מבקש, עקריו הוא עקר, אז הרופא אומר לו, זהו, אין לו ידיים, אין מה לעשות, סוף העולם, הקדוש ברוך הוא יש לו סוף. אם הוא קורא קריאת ים סוף, הוא עושה מכה ביפן, זה הופך עולמות. מה זה בשבילו שישה תכנס לזה, מה הבעיה? הכי פשוט בעולם בשבילו. אבל הבן אדם חושב, זה קשה מאוד, מה איך לעשות? זה נגד הטבע, כלומר, מה ביקשת? כי צריך אוזן מהמצע? זה לא יהיה לעולם. זה היה עוד אצבע השישית, לא יהיה לך לעולם. כל דבר שלא רואים אותו סמוי מעין תוך גוף האדם, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. רואים אותו אנשים, לא יעזר, אז אתה... בקש, מה שאני מבקש, והם לא נורמל, לא תקבל. אדם יש לו בעיות, זיווגים. אין הילדה שלו גדולה אלא זיווג. אבא של האמא בשבת, התפעל לקדוש ברוך הוא בנרות שבת, מדליקה אחת הנרות, תבקש ממנו, מכל הלב. במקום יש לך זיווג. אבל צריך אדם גם שיש תדלות. רוצה זיווג, בשם הבית, כל היום תבכה ותבכה, ואמא שלה כל היום אתה זיווג ואתה זיווג. לא יהיה זיווג. צריך לעשות שתדלות, שידוכים, לדוק, מכרים, אנשים לעשות, וגם בקשה מהקדוש ברוך הוא. צריך גם תפילה לבורא עולם, גם מעשה, מעשה שאנחנו עושים אותו. משה רבנו מתפלל כאלה, בסוף מתפלל, צועק לקדוש ברוך הוא. מתפלל, אבל מה אתה מתפלל אליי? תן מכה ביד, תעשה פעולה במעשית, במטה, במשהו, שפתח הים. לא משנה מה את הסיבה בדיוק, עכשיו נכנס, לא משנה מה העניין, אבל אמר, אתה מתפלל אליי, בסדר, הבנתי, כל השמיים מלא התפילה, אבל צריך מעשה, אבל ככה נמצאים בעולם החומר פה. בעולם הזה נמצאים, צריך משהו, אתה לא מלאך שם, צריך לעשות משהו. אז משה עשה, מה שעשה, נפתח הים. אז אנשים יוצאים פרנסה, תעשה השתדלות. תשב ככה ותגדל לפרנסה ולפרנסה, תעשה השתדלות. יש פרנסה לכל יהודי בעולם, יש פרנסה בכל מקום, יש את הקדוש ברוך הוא, מי שיכול להגיד שהקדוש ברוך הוא קמצן,
שהקדוש ברוך הוא רוצה להבריא אנשים, אין דבר כזה. יש מקרים חריקים של אנשים של התיקון בעולם, שזה חשבון שבור עולם, אחד על מיליון אולי שקורה, שקורה מה שקורה בהם, לחפר על עם ישראל, להציל 100,000 יהודים, נפגעים יהודים פה, יהודים שם, דבר שאנחנו לא יודעים אותו, לא יכולים לדבר על דבר כזה, כי אי אפשר להאמין דבר כזה. אבל כל יהודי ויהודי יש להם בקשה קושי שתהיה. הקדוש ברוך הוא אוזן קשבת, הוא שומע אותנו 24 שעות. אנחנו לא שומעים אותו, אנחנו מרגישים אותו. דרך התפילה, דרך תהילים, דרך התרגשות, דרך בית הכנסת, תורה, מרגישים אותו. אבל לא שומעים אותו, אף אחד לא שומע אותו. אבל הוא שומע את כולנו. גם עכשיו, בכל מקום שאתה נמצא, הוא שומע את הערעורים שלך בלב. על כל אחד בעולם. אז הבן אדם מבקש מבורא העולם, מה שהוא רוצה מבקש מקבל. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הקדוש ברוך הוא נותן הכל. מה שאדם רוצה נותן לקדוש ברוך הוא בשפע. רק תבקשו ממנו, הוא מתוקק ומחכה על זה שיבקשו ממנו. השם יגידו, מה הוא לא בית, אני לבית, לא צריך בית. לא סתם ציפורים. יש לו בית, הוא לא אוהב כלום. אין ילדים, אני רוצה, בן, יש לי אבא, בוא נצא בן הקדוש ברוך הוא. הוא יודע לך בן. אלן הבא יהיה לך בן, אני אומר לכם, תבקשו ממנו. מה הוא חוסך, מה, עושה שיבקשו ממנו. אם אתה לאדם איזה בעיה, אתה לא איזה בעיה לתקן בעולם הזה. יש סיבה למה אתה לא יודע בזה. יצחק אבינו ואשתו רבקה, גם כי לא היה להם תקופה ארוכה ילדים. שרה בגיל 90, אברהם בגיל 100, מה זה זה? משה בגיל 130 נולד. בגיל 130 את האמא שלו יוכבת, ילדה אותו. הדברים האלה שעושה הקדוש ברוך הוא של חשבונות שלו. ומה הוא רוצה שרבקה תתפלל אליו? יצחק התפלל אליו, יצחק התפלל על רבקה, רבקה אומרת נזכן יצחק, הקדוש ברוך הוא מסכן בעלינו ילדים, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא, רבקה אשתי עושה לך להביא ילדים, זה בוכה על זה, זה בוכה על זה, פתח להם דרך. אז הקדוש ברוך הוא הוציא את התפילה של בני אדם, אין פרנסה, הקדוש ברוך הוא יש לי משכנתה, יש לי זה, אני רוצה כסף, טעיתי, בניתי בית גדול, בית קניתי אוטו, הסתבכתי, התגאיתי, טעיתי, דבר את האמת, טעיתי, אני אשם, אל תגידו בוא אשם, אני אשם. תודה לקדוש ברוך הוא השם, תראה איזה העולם יפתח לך. הכל יהיה לך ניסים, תגיד, איזה מזל עולם, איזה מזל, איזה אנשים, ענרה, מזיקים, חישופים, זה סתם דמיונות. מי שיתפלל לקדוש ברוך הוא לא חישוף, לא ענרה, לא כלום. אז אתה מחפש אותו כל אביב, מכל מיני כיוונים. זה השם, זה השם, רק הוא צדיק. עזוב כל האשמים בעולם, אתה השם הראשון, קודם כל תגיד לו, אני השם הקדוש ברוך הוא, אני התגאיתי, אני שיקרתי, אני רגמית, אני ככה וככה וככה, מה עשית אתה? הוא יודע איזה כמה עשית. פעם הוא עושה וידוי, הוא אומר לו, זהו, טעיתי, קראתי בית לזה, הרבה כסף, תעזור לי הקדוש ברוך הוא. התגאיתי, הבטחתי הבטחות, נכשלתי, טעיתי. מה אני אעשה עכשיו? כמו את החיים בגלל הבית? תעזור לי, ריבונו של עולם, יעזור לך. הוא ייתן לך כספים, אתה יודע איפה הוא בא, כסף. אבל אתה, אבל צריך אדם לבקש ממנו. בורא העולם שקל ומיליארד שקל אותו דבר אצלו. אין לו בעיה של להביא גם מיליארד, לא יודע מה סוף, אין כסף אין סוף. אין לו שום מוגבלות בשמיים, הקדוש ברוך הוא הכל יכול לעשות. רק האנשים לא מבינים, מה? הרופא אמר, הבן אדם הזה חולה, יש לו בעיה בלבלב, וזה סופני, וזה יעזור כלום. הוא יכול להגיד לרופא, מה זה רופא? זה שאין שבורא העולם. מה, אז מה הוא אמר? הוא אמר את האמת, מסכן, זה מה שהוא יודע, מה? לא אלו הקודש, הוא נביא של עם ישראל, הוא ש... או איזה מלאך מהשמיים שמדבר. הוא אמר השם, זה מה שהרפואה יודעת. עכשיו אם החולה הזה נכנס לדיכאון לסוף העולם ונגמר הסיפור, גמר את עצמו. אם החולה הזה מתעורר, מתאושש, צועק לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחיות בעולם הזה עד... זה אין סוף. יש ילדים, משפחה, מרפא אותו הקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש ברוך הוא? אני עושה מקרנות, עושה כימותרפיה. מה אין לו בעיה, יבוא במלאך לפעמים לעשות לקרנות גם כן. ייכנס מלאך לפעמים לגוף שלו, לוקח את המחלה משם ועולה, מוציא אותו ממנו במקום בשניות. אין הכי מוטל והכי גדול בעולם, זה מלאך לפעמים לגוף של האדם. יש משהו שיכול לעשות את הקדוש ברוך הוא? הבעיה, אנחנו אשמים, אנחנו עוצים, לא הוא עוצה. אנחנו עושים מלאך לעצמנו, אנחנו עושים בעיות לעצמנו, אנחנו מתווכחים, אנחנו עושים הכל, אנחנו עושים צעות לעצמנו, רק האדם עושה צעות לעצמו, הקדוש ברוך הוא לא עושה לו כלום. נתן לו חופשיות, אבל איך בדרך הטובה? אז אדם בזה נסיים, העניין שלום בית, הדבר העיקר שבעיקר בכל. בשביל שלום בית עם בעל ואישה, ששלום בית ביניהם ושלמות הבית, שכנה יורדת, אישה דין ובחור רחמים, ורחמים ודין מתחברים, ויש שכנה בבית. יש שלום בין בעל ואישה, יש להם הבית מבורך, יש ברכה, יש פרנסה. ילדים בריאים, הילדים מוגנים, הפעל מוגן, האישה מוגנת, הכל טוב שבעולם. אין שלום בית בבית, אין הגנה, אין כלום, גם שיהיה אלף מזוזות, גם שיהיה כל ארון סביב תורה, ויהיה מה שיהיה בבית.
אם אין שלום בית, אם אין שלימות בבית, הבית לא מוגן, אין כלום. אנשים מוגנים ולא חולים, ובלגן והפרעות, והילדים רוצים ללמוד, והילדים עצובים, ולא טוב להם, ולא צריך לבית ספר, ואבא אבים אבירים, ואבא הילד קטן נזכן בכיתה א' הולך את ההורים של אבירים, לא רוצים ללמוד, הורסים את הילדים, מפרקים להם את הטעם, עושים להם את האופי, כי הם רואים את ההורים של אבירים, והוא בנו בשני ההורים, הוא אוהב שניהם, ושניהם רבים, אז על מה הוא חי? הוא מתייאש, הכל ההפרעות של הילדים, בגלל שאין שלום בית. יש שלום בית, בעל גישה, ילדים שמחים, ילדים קטנים בבית, שהבעל והאישה בבוקר קמים, ושמחים, והכל טוב, מחייכים, ואוכלים, ושותים, והילדים יוצאים לבית ספר, שמחים ומאושרים. כשההורים לא בשלום, הילדים עצובים. 99% מהבעיות של הילדים, בעולם הזה, אבל גם 100% אפילו, מהאבא והאמא. מההתחלה של ההיריון עד הסוף. גם אישה שהיא בהיריון, גם זה בעיה קשה מאוד. אישה בהיריון שהיא מתרגזת ועצבנית וצועקת, הילד הזה מקבל, התינוק הזה בבטן מקבל מכות של, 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 של טראומות בתוך הגוף שלו, בסוף יוצא כשהוא יוצא, יוצא אופרקטיבי, יוצא אנרגטי, יוצא עצבני. מה עשינו? מה קרה? מה היה בבטן שקט? יוצא חמוד וחכמים ונבונים, אני אין לה שרצחת פה. למה הנפש שלו כבר בתוך הבטן קיבלה בעלות מהאימא? נבלה מפה, נבלה מפה, מסיעת אותו, נבלה משם, נבלה מפה. מצעקות, הבעל הרגיז, הרגיז, לא שאלה מה הסיפור. אז הילד הזה בתוך הבטן עובר טראומות קשות. כמו שאומרים לאדם יש לו סריטה, איך קורא לזה. אז הילד עובר בבטן, בבטן של האמא, גם נבעל. האמא נבעל, הוא נבעל גם, כי האמא רואה משהו לא טוב, גם הוא רואה משהו לא טוב. האמא כל התהילים, ועושה מעשים טובים, וחסד, גם הוא דבר. היא יכולה האמא כבר בתוך הרחם שלה, בתוך הבטן שלה, להשפיע על התינוק את אופיו. יכולה כבר לעשות תיקון לנשמה, כבר בתוך ה... ובתוך הבטן כבר האישה יכולה להשפיע עליה, לא האישה לבד, גם הבעל. לא שהבעל יושב בצד, ישים את אשתו כל הזמן, והילדים בגללה ככה. הבעל גם צריך לעזור אשתו, שלא תתרגז, שלא תתעצבן, 9 חודשים מהיריון, עם האישה שמחה ב9 חודשים, בתפילות, בתהילים, ולוקחת הכל בקלי קלות, והבעל גם שמח איתה. יצא להם תינוק, הנשמה גבוהה ביותר, אפילו נשמה שהוא בא מנמוך, בזמן שהוא עובר בבטן, הנשמה גם מזדככת. לפי הטיפול של ההורים, מטפלים בעצמם זה עם זה בתוך העובה שבבטן. ואם ההורים לא אכפת להם מכלום, הבנים צועקים והאישה ניבאת מפה ונוסעת מפה ודברים לא טובים, דבר כללית על הכל. ומה שהיא רואה האישה גם הוא רואה, והתינוק, ומה שהיא אוכלת, גם הוא אוכל מרגיש, אוכל בשר, בשר לא קשה, דברים לא קשים, גם הוא אוכל. גם מה שהאישה עושה, בדיוק התינוק עושה דבר, זה חלק מהגוף שלה. זה כמו יד, או כמו אוזן, כמו רגל, חלק מהגוף שלה, אבל הוא מחובר אליה חזק. הוא מחובר למוח, לנשמה, לכל מחובר, גם לא יש נשמה. גם הוא לא שם תוך הבטן שלהם. האישה יש לה שני שמות, שם אחד שלה, שם אחד של התינוק, גם לא שם דרכה. אז זה תלוי בנו, החינוך של ילדים. אז גם ההיריון, שאומרים, מה ההיריון, בתוך הבטן, בתוך מים, מה הקשר בכלל? מה הוא מבין? מה הוא מבין? מבין הכל. מה שהאישה מבין, הוא מבין. אז זה תלוי בבעל ואישי החינוך של ילדים. וכשיש שלום בית לבית, זה משפחה שלום בית, והם מבטרים זה לזה, מודים מהגאווה קצת, ואין פה מי יבוא אליי, יבוא אליי, ואני אבטר, לא אבטר. נכון, בגלל היום האישה, שתגיע למתרנות, בגלל הנשים שב-50 שנה שעברו, אז יש לנשים גם מנהיגות, גם היו בצבא, גם היו עובדים במנכלית, במנכל, במנהל, גם נשים קיבלו יצא מהבתים, זה לא היה ככה פעם. פעם היה בית, בתים, הבעל מביא צייד ועובד, יש שם בבית עם הילדים, יש שם חייך ומחלך רק את הילדים. היום בגילה שאנשים קונים בתים, במשכנתה, ברכב, בביטוחים, עובדים, אדם, המשכורת שלו, 90% הולכת, 80%, פלאפון, מכונית, ביטוחים, מזגנים, טלוויזיות, בית, משכנתה, כל זה הולך לשם, פעם היו הולים, לא היה להם כלום, לא היה להם חשמל, מים, כאילו עובדים בשביל איזה מישהו. ככה בדיוק יוצא החשבון. אבל מה לעשות, זה מה שקיים עכשיו, זה בגלל צריך משיח דהוב שיתעורר, יצא את העולם פה. ובזה אני מסיים. יהיה שם, אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, בשביל ברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה לוי לשם. הוא יברך משמור ונצור ועזוב ורומם וגדל ויצליח, נשים על הכבוד בכל עם ישראל, שבאחדות, אבא בניהם, שלום בניהם, וכל חיילי צה"ל שמוגנים ושמורים. כל מה שעשו יצליחו, ושגלעד שייד ישחררו אותו בשום תנאים, וכל הקהל הקדוש הזה, וכל האזור הזה, שמוגן ושמור, שברכה והצלחה לכל ה...
הקהל הקדוש, הם משותיהם, בנתיהם, בהוריהם, בנכדיהם, בכל השלם, שהם ברכה והצלחה בכל מעשיהם, בריאות טובה, פרנסה טובה, חיים טובים, אהבה ושלום, התחזקות ביד שמיים, ושיהיה הגנה בכל, שגאולה ברחמים, יתגלה מלך המשיח, חיים גדולים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, ישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום, ושמו את שמי בני ישראל, ברכם. אדוני עזר עמו יתן, אדוני שלום. תודה רבה.